שלום לכולם, אני נועם וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי, והשחקן הישראלי שלכם להפעם הוא אושו בתור הזרג האדום, והיריב שלו הוא האחד והיחיד ווייטרה בתור הפרוטוס הכחול, וזהו משחק מהלאדר. וכפי שאתם רואים, המפה היא סקראפ סטיישן. אושו פה בצד הימני של סקראפ סטיישן, הצד הימני ה... עליון קצת, הזרג האדום כאן, ווייטרה פה בחלק העליון של סקראפ סטיישן. ואנחנו יודעים שאושו כבר שיחק בעבר נגד ווייטרה במשחק שאני שידרתי, ואושו הפסיד בו בסופו של דבר, אבל זה היה משחק מצוין פשוט מאוד של שני השחקנים, ולאושו כמובן יצא לשחק עוד כמה פעמים מאז עם ווייטרה בלאדר. אבל זה כמובן לא כל המשחקים של שחקנים מגיעים ל-VOD, כמובן לא כל המשחקים כאלה מעניינים, אבל אושו חושב שזה משחק מעניין והוא שלח לי את הריפלי הזה, ואנחנו כמובן רוצים לראות מה יקרה הפעם, מה ווייטרה הפרוטוס האירופאי המצוין יכול לעשות הפעם, מה הוא יכול להראות לנו, ומה אושו יכול להראות לנו גם כן. כפי שאנחנו רואים פה, הוא מתחיל עם הגייטווי סטנדרטי לגמרי. אושו בינתיים לא עושה שום דבר, כמובן אנחנו ממש ממש בקרוב נראה אם הוא מתכנן להתרחב או ללכת על ספונינג פול מוקדמת. הדרון הזה עכשיו הולך להתקדם לכאן וכנראה להציב פה אקספנשן עכשיו ב-14 ספליי, ללא שום בעיה מצדו של ווייטרה, ששלח את הפרוב סקאוט שלו רק לאחר הגייטווי ולא לאחר פיילון, כמו שהרבה שחקנים אוהבים לשלוח. בכל מקרה הוא יגיע לכאן עכשיו, ייכנס לבסיס של אושו ויחפש את הספונינג פול. איפה היא? הנה מונחת מיד. אושו מניח את הספונינג פול הזאתי, ואנחנו נראה עכשיו, אני מניח גם כן, אקסטרקטור. ווייטרה מנסה להפריע לפרובים לכרות מינרלים עד כמה שאפשר, גונב לאושו קצת מינרלים, ועכשיו הוא יוכל לבדוק באמת שיש אקספנשן עם הפרוב הזה. וסקראפ סטיישן מפה לא כזאת רעה לזרגים, כי הם יכולים להתרחב כפי שאתם רואים יחסית ללא בעיה. כמובן יש להם אחרי זה שימוש ליחידות האוויריות שלהם, מיטליסקים וכדומה, אפשר לעשות איתם הרבה מאוד נזק במפה הזאת, וווייטרה כמובן מודע לזה. מצד שני, העובדה שיש כאן רמפה יחסית רחבה ולא הכי קל להגיע עם ספיין קרולרים לכאן בשלב הזה של המשחק, גורמת לפרוטוסים להיות מאוד מאוד אגרסיביים. אולי איזשהו פור אופגייט מטורף ממש ממש מהיר אנחנו יכולים להיות מווייטרה. בינתיים קרונובוס עדיין על הפרובס, לא שומר את הקרונובוס שלו לשדרוג של הוופגייט. הסימילטור השני כבר הסתיים, והוא מניח פה את הפיילון הבא שלו, יצר לה פה חסימה קטנה וחמודה בין שני הבניינים האלה. כמובן אף אחד מהצדים עדיין לא שולט בזלנגה טאור, מאוד מאוד חשוב על זה. אושו גם כן עדיין לא לוקח את האקסטרקטור שלו, מעניין מאוד לדעת, והמלכה שלו עכשיו תצא, המלכה הראשונה קצת מאוחר, אבל הוא בונה עכשיו גם כן את הזרגלינגים שלו. ארבעה זרגלינגס, שניים יוצאים מכאן, עוד שניים ייצאו בקרוב. הפרוב הזה ממשיך להציק, ממשיך להציק את כמה שאפשר, והנה מגיעים להם הזרגלינגס לטפל בבעיה הזאת. האם הדרון הזה ייפול? 17 HP, ולא, הגיעו הזרגלינגס ברגע הנכון, יבריחו אותו עכשיו. וכן, בהחלט, אושו כפי שאתם רואים עדיין לא לוקח את האקסטרקטור שלו ומתמקד כרגע בדרונס. כמה זרגלינגס, עוד מלכות, יצא כבר מלכה אחת כאן, ואני רואה שאושו בונה עוד מלכה כרגע במיין שלו, מעביר עכשיו כמה דרונס לאקספנשן. ווייטרה מצידו יודע ש... אוויר ומצוין במפה הזאת, יחידות אוויריות פשוט מצוינות במפה הזאת, אז מה הוא עושה? הולך על וויד ריי ראש למעשה, לפני בכלל שהוא מתחיל לחקור את הוורפ גייטס, הוא מציב את הסטאר גייט שלו ושומר את הגז שלו לוויד ריי ראשון, הקרונובוסט עליה, הוויד ריי שלו נשלחת לבסיס של אושו, ואושו, כפי שאתם רואים, לא היה כאן בפנים ולא ראה שום דבר. עכשיו הסטוקר הזה התקדם טיפה קדימה, אולי היה פה איזה משהו שהתבן אותו אושו עם הזגנג שלו כאן, באזל נגה טאוור, עדיין לא בדק מה קורה בתוך הבסיס של ווייטרה, כמובן זה יהיה קשה. והנה הוויידר הראשונה כבר יצאה, היא מחכה לחברה שלה שתבוא במהרה גם כן. אושו מבחינתו כבר הציב פה את הקריפטומרים שלו, יש לו קריפ כל הדרך לכאן, אולי הוא ירצה לחסום את הכניסה עם איזשהו ספיין קרולר. אנחנו רואים שהיה פה איזשהו פוז קטן ומיד זה הסתיים, ושימו לב, אושו עכשיו לוקח את שני האקסטרקטורים שלו, רק עכשיו התחיל לכרות גז בשלב מאוד מאוחר של המשחק, וזה יכול להיות מסוכן. יש לו כפי שאתם רואים כאן למעלה שני מלכות, למטה מלכה אחת, זה שלוש מלכות בסך הכל, אבל ווייטרה בונה כרגע וויידרי שנייה, נראה אם הוא מתחיל את השלישית גם כן, זה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן לאושו. אם כן, בינתיים כן, מתחיל את השלישית, מתחיל את השלישית, התחיל גם כן לעשות ריסרצ' לוורפ גייט סוף סוף, ועכשיו אושו יראה את הוויידרי
בדרך כלל שתי ועדות בדרך כלל, או שהוא מיד בונה מלכה נוספת, או שאפילו בנה אותה עוד קודם, אבל עכשיו הוא מתחיל אפילו עוד מלכה נוספת. המלכה מסתיימת שיש לו עכשיו לגמרי שלוש מלכות עם קריט מחובר בין האקספנשנים. ספיין קרולרים כאן מקדימה מוכנים לאגרסיביות של וייטרה. וייטרה עכשיו מגיע לפה עם הוויידר הזה האלה, הולך להתחיל לתקוף אוברלורדים כמובן. אושו לא ממש ספליי בלוקט, אבל הוא איבד כבר אוברלורד אחד. המלכות מגיעו לכאן עכשיו ארבע מלכות, ואושו עכשיו יכול להתחיל להבריח את הוויידרס האלה, מוריד להם את המגנים לשני הוויידרס קצת, ועכשיו הוויידרס יעשו סיבוב לכאן, יגיעו לכאן. אושו כבר קורא גז מהארבעה אקסטרקטורים, ועדיין לא בונה את הלר, כי הוא צריך מלכות ברגע הזה, מאבד עוד ועוד אוברלורדים, נכנס לספליי בלוקט, מצליח לחסל וויידר אחד, זה מאוד מאוד חשוב. הנה מגיעה לעוד וויידר, היא למעשה תהיה השנייה ולא השלישית. אושו גם כן בודק שאין אקספנשן בינתיים, ולא, יש כאן צבא קרקעי של וויידר שמתקדם. הוויידר עכשיו מגיעה לפה מאחור, ממשיכה לתקוף את הדרונס. המלכה של אושו עכשיו תוקפת הרבה מאוד זמן, הוויידר עכשיו לתקוף אותה בחזרה, ואני לא בטוח מי נצח את העימות הזה. אושו מחליט לסקת לאחור עם המלכה שלו, כי עוד מלכות הולכות להגיע לכאן ממעלה. האם נראה טרנספיוז? אני לא קפתי, כן, רואים את טרנספיוז, והמלכות האלה עכשיו יצליחו להבריח את הוויידר הזאת. מה קורה כאן מלמעלה? אושו הולך לספוג לחץ מהזווית הזאת, גם כן מגיעות לכאן, מגיע לכאן עוד וויידר, כבר חיסרה או חיסלה עוד אחד. מרכז המפה יש לנו פה זלות בלבד, אני חושב שהסטוקרים נסוגו לאחור. הלר של אושו בדרך, הוא איבד פה כמה דרונס עכשיו לעבוד דרותי, כבר חיסלה לה שני דרונס נוספים, אבל הגיעו לכאן המלכות של אושו שוב פעם, והן מצליחות להבריח את עבוד דרותי גם כן. זאתי נכנסה עכשיו מאחור שוב פעם, ושני מלכות כאן הצליחו להזריח אותה גם כן. וייטר מנסה להטריד מכל הכיוונים, אבל אושו לא נתן לו, יש לו שלוש מלכות כאן, שלוש מלכות כאן, הלר שלו בדרך, רוץ' וורן בדרך, גם כן, השלושה ספיינקרולרים כאן מקדימה, והרבה מאוד קריפ, זה הדבר שעזר מאוד לאושו להתמודד עם הקריפ הזה, כל הקריפ הזה שהמלכות שלו יכלו להתנוע במהירות. ולבוא מ-expansion ל-expansion. אושו עכשיו כמובן מציב את הספייר שלו, יודע כמובן שאוויר כפי שציינו מאוד מאוד חזק במפה הזאת, קצת ספיד לאוברלורדים גם כן מאוד מאוד חשוב. ווייטר עכשיו הולך להתקדם לכאן עם צבא גדול קדימה, יש לו פה את הפיילונים כאן, מתחיל לתקוף את הפלאים האלה מאחור, מחסל פה את הסמדור. עדכון לגבי מצב הצבא כרגע, לאושו אין צבא בכלל למעשה, יש לו רק מלכות וספיין קרולרים ו-58 ספליי. ווייטר יש צבא עצום כפי שאתם רואים, וכפי שאתם כמובן רואים, אני מצטער שאני אומר את זה כל הזמן, אושו עכשיו במצב לא טוב בכלל. וייטרה נכנס לכאן עכשיו עם הרבה מאוד זלוטים וסטוקרים, ואושו בונה עכשיו בתקופה 13 רוצ'ט. המלכות כאן ננסות להילחם, ננסות להילחם, ואושו עדיין לא איבד מלכה אחת. הספיינקרולר מקבלי טרנספיוז, אושו מאבד ספיינקרולר אחד, והוא עכשיו הולך להוציא רוצ'ים בדיוק ברגע הנכון. אם הם יוצאים בדיוק עכשיו הם יצאו, המלכות עכשיו זוכות נזק חזק מאוד, הן הולכות להתחיל ליפול, כן, הן נופלות עכשיו לזלוטים. מלכה אחת נפלה, השנייה קולה טרנספיוז, ואושו עכשיו מגיע עם הרוצ'ט, תוקף את הזלוטים האלה מלמעלה. הוויידרי עושה הרבה מאוד נזק לרוצ'ים, היא נכנסת לפולי צ'ארג', הוויידרי עכשיו צ'ארג' עושה נזק מטורף ליחידות קרקעיות. הרוצ'ים מנסים לטפל בסטוקרים, המלכות תוקפות את הוויידרי באוויר, והיא נזקת כמה טרנספיוזים יפים מאוד של אושו על הרוצ'ים האלה, אבל התקפה לא נגמרה. עדיין וייטרה כאן ממשיך להציב את הלחץ עם הסטוקרים והוויידרי באוויר. אושו עכשיו איבד פה כמה וכמה רוצ'ים, כפי שאנחנו רואים האוברלודים שלו עכשיו גם כן סופגים את הנזק שלהם. אושו בממוצע של 187 APM לעומת וייטרה עם 120 בלבד כרגע. הצבא של וייטרה עדיין גדול יותר מזה של אושו, והוא ממשיך לנסות להטריד כאן מאחור, אבל אושו יש הרבה מאוד מלכות. פורספילדים יפים קולעים את הרוצ'ז מאחור, והוויידרים נכנסות עכשיו למעלה פה בשביל לתקוף את כל הדרונים. בינתיים כאן למטה אושו פה מאבד את הרוצ'ז שלו, מאבד את המלכות שלו, סליחה, הרוצ'ז כאן מאחור. מנסים עכשיו להיכנס שוב פעם לווייטרה, נגמרו האנרגיה לפורספילדים, הרוצ'ים מתחילים לתקוף את הסטוקרים, מגיעים עכשיו עוד ארבעה סטוקרים מאחור. מה עם הוויידרס כאן למעלה? עושות נזק, מחסלות פה הרבה הרבה מאוד דרונים, ואושו עכשיו רודף אחרי הסטוקרים האלה, מייצר כרגע שישה מיוטליסטים ברגע זה. ווייטרה מנסה כרגע להתרחב מאחור, זרגלינג אחד מנסה למנוע את זה, כנראה לא יצליח לבד. המיוטליסטים עכשיו הולכים לצאת, הרוצ'ים כאן למטה לקרקע מחסלים פה סנטרי במהלך יפה מאוד, ו וואה, חוסלה פה הוויידר כנראה, או שלא, אני לא יודע, כנראה בכלל, כנראה המלכות האלה הצליחו לחסל את הוויידר ברגע האחרון. בינתיים וייטר ממשיך להציב את הלחץ על הזרג נונסטופ, לחץ ללא הפסקה. אושו לא יכול לבנות דרונס כבר הרבה מאוד זמן, מצב ההכנסה שלו כרגע 34 דרונס לעומת 32 מסיבית. המיוטליסטים יוצאים עכשיו ונכנסים פה לימוד לא טוב בכלל עם הסטוקרים האלה, והם עכשיו נאלצים לסגת לאחור. אושו עכשיו הולך לספוג פה נזק להצ'רי שלו, הלר שלו לא ספגה נזק בכלל, וייטר התמקד בלחסל דרונים. המיוטליסטים מלמעלה עושים סנזק, פורספילים לא מספיק טובים, הרוצ'ז נכנס שים פנימה, הסטוקרים האלה עכשיו סופגים אש ישירה מכל הכיוונים, גם מהאוויר, גם מהקרקע. עכשיו מיטליסקים יאלצו לסקת לאחור, המלכה יכולה ליפול עכשיו, ואושו כנראה יאבד אותה, אני לא מאמין, משליח להשאיר אותה ברגע האחרון בחיים. 24 HP, היא עדיין כאן בחיים,
ואושו כרגע אין לו גז כמעט בכלל, הוא שלח את כל הדרונים שלו לקרות גז ברגע זה, כי הוא יודע שהוא צריך ממש הרבה גז, אבל זה כנראה היה מהלך שנועד להבריח אותם מהצבא שתקף אותם, עוד מעט הוא יחזיר אותם לכרות מינרלים, בינתיים הרוטשילד רודפים פה אחרי כל הצבא הזה של וייטרה, שלמעשה מנסה להתאזן קצת כרגע, הוא איבד את רוב הצבא שלו, ואושו הוא זה שנמצא כרגע עם הצבא הגדול מאוד, וייטרה עם התקפה מאוד מאוד אגרסיבית, למעשה היה לנו פה סוג של 4 וורפגייט עם סטארגייטים, ווייטרה רק עכשיו סיים את האקספנשן שלו, ואושו מבחינתו למעשה על שני בסיסים, עדיין לא שם לב להפה של הקנה וטיפו עם הדרונים האלה, אבל הוא קורא גז, קורא מינרלים מהרבה מוטיסים, ועכשיו הוא הולך לנסות להטריד עם מיוטליסקים, יש לו כאן צבא גדול של מיוטליסקים שנאסף, והוא הולך לנסות להטריד, בינתיים וייטרה הולך להתקדם לכאן קדימה עם הסוקרים שלו, הרוצ'ס שלו שהולכים גם כן לעבוד על הסלעים האלה, אושו יש לו צבא גדול מאוד כרגע, כפי שאתם רואים 100 ספלי למות 50 ספלי בלבד, והמיטליסקים מגיעים לכאן מלמעלה, תוקפים פה פרוב של וייטרה, וייטרה עכשיו מוציא פה את הפיניקס הזה כדי להבריך אותם, ואושו יאלץ לסגת לאחור עם המיטליסקים שלו, הפיניקס הזה עכשיו טיפ טיפה מתקרב על המיטליסקים יותר מדי, סופג הרבה מאוד את וייטרה עכשיו כמעט שמאבד אותו, ואושו עכשיו נסוג איתו לאחור, נסוג איתו לאחור, ועכשיו אולי יחסל אותו. וייטרה בשליטה יפה מאוד מצליח לסגת ברגע הנכון, אבל הבעיה האמיתית של וייטרה זה כל הרוצ'ס האלה שמגיעים לכאן עכשיו. יש לו 20 רוצ'ס בדרך אליו, ואין לו הרבה חוץ מכמה סטוקרים. הרבה מאוד כסף לווייטרה עכשיו, אני לא מאמין, 600-700 מינרלים לא אופני בכלל לווייטרה, ואוש עכשיו הולך להיכנס לכאן עם כל הרוטז, סנייפ לנקסוס וג'י ג'י של ווייטרה, אושו מנצח את המשחק במשחק יפה מאוד של שני הצדדים, באמת ווייטרה מנסה להציב לחץ חזק מאוד על אושו, ואושו התמודד עם זה יפה מאוד, למעשה עשה את הדבר הזה שזרגים חייבים לעשות כדי לנצח בצורה כזאת, הוא לא בנה יחידות בכלל עד הרגע האחרון, היה דפנסיבי לגמרי, מקרו מושלם פשוט מאוד, עד הרגע האחרון שבו היה צריך להוציא את הרוצ'ס, ו-13 רוצ'ס יצאו ממש בשנייה האחרונה, הם מה שהשאירו אותו בחיים, בסופו של דבר הביאו אותו לניצחון, אחרי שווייטרה ממשיך להציב הרבה מאוד לחץ, אבל לא שהתמודד עם זה יפה מאוד, אז תודה רבה לכם, צופים יקרים שצפיתם, ותודה רבה גם לאושו על משחקי סטארקראפט מצוינים. ותחזרו שוב בעתיד כמובן לעוד משחקי סטארקראפט ישראלי מהרמה הגבוהה ביותר.